שאל אדם אחד לא יהודי, את הבעל שם טוב הקדוש. איך היהודים מצליחים להתמודד עם כל כך הרבה מצוות? כובד עצום, יש להם משקל מטורף. איך הם יכולים להתמודד עם כל כך הרבה? התורה מספרת על יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה גר בבית של האדון שלו, פוטיפר, מתי שהוא נמכר למצרים. ופוטיפר הייתה לו אישה, שחזל אומרים שהייתה אחת הנשים היפות ביותר בעולם. ומתי שיוסף הצדיק, שהיה גם כן יפה תואר ויפה מראה, היה עובד אצלה בבית, היא שמה את העיניים שלה עליו, וכל יום הייתה מתלבשת לפניו בשביל לגרות אותו ולפתות אותו. מה שהייתה לובשת בבוקר לא הייתה לובשת בערב, מה שהייתה לובשת בערב לא הייתה לובשת בבוקר, רק בשביל למשוך את תשומת ליבו. אבל יוסף הצדיק הצליח לעמוד איתן, עד שפעם אחת כל המשפחה יצאה החוצה, והיא תפסה אותו בבגד ואמרה לו, עכשיו, הוא עזב את הבגד שלו בידיה, וינוס ויצא החוצה, הוא ברר החוצה. שואל אותו אינו יהודי, את הבעל שם טוב, איך הוא הצליח להתמודד עם זה? איך? מאיפה הכוחות האדירים האלה? הבעל שם טוב לא ענה לו. אחרי שהאינו יהודי הלך, בא הבן של הבעל שם טוב, אבי ברוך ובן ז'בוש, אמר לו, אבא, למה לא ענית לו? למה לא אמרת לו? תשובה. אמר לו הבעל שם טוב, אדם שהוא לא יהודי, לא יכול להבין את הכוחות שיש ליהודי. הרי, בואו ננסה לחשוב רגע אחת. יהודה בן תימא אומר, ואז כנמר, וקל כנשר, ורץ כצבי וגיבור כארי לעשות את צאן אביך שבשמיים. למה קל כנשר? אין ציפורים יותר קלות מנשר? הרי נשר שוקל. נשר שוקל 9 קילו. זה חתיכת משקל. היה אומר סנונית. סנונית שוקלת 12 גרם. או צופית, 8 גרם. למה קל כנשר אם יש לך ציפורים הרבה יותר קלות? תשובה, סנונית היא אולי שוקלת קצת, אבל מה הגובה שהיא יכולה להגיע? היא עפה עד גובה של 6 מטר. זהו, היא לא עפה יותר גבוה מזה. היא קלה מאוד, אבל היא גם נמוכה מאוד. לעומת זאת, הנשר שוקל 9 קילו, אבל הוא יכול להתנסה לגובה של 1.5 קילומטר מעל הקרקע. הוא עף ממש גבוה, 3 מטר של כנפיים, הוא אף גבוה מאוד. אם יש לנו קשיים, אם יש לנו הרבה ציוויים שיש לנו על הגב, זאת אומרת, אם מעמיסים עלינו משקל, גם נותנים לנו כנפיים גדולות שאנחנו יכולים להתמודד איתו. אם יש לנו תרי"ג מצוות, אם אנחנו יהודים והקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להיות כמו מלאכים, זאת אומרת שהוא נתן לנו גם את הכוחות האלה, שאדם שהוא לא יהודי לא יכול להכיר אותם.